רביץ, 2-1, זריקה של קוטי קלארק, יש לו 2 נקודות, נכנס. גדי צריך לרוץ את המגרש, יש לו 4 שניות, שנייה אחרונה לקלארק, הוא זורק בזמן, קוטי קלארק. מוציא כדור החוצה, זליקוביץ', גדי, היידיגר, קוטי קלארק, עם הטעיה, זורק 3, קוטי קלארק עולה! קלארק, חודר וקלארק, מי... והוא קרביץ, היידיגר, קוטי קלארק, עובר את השומר שלו, יפה, קוטי קלארק. שביעת מאוד לא שוטפת עד עכשיו, קוטי קלארק. כדור אצל וויליאמס, והנה בא. היידיגר. והנה קוטי קלארק עם 2 נוספות, יופ. דרך הנוכי, קוטי קלארק עם בורדיון על הגב, 4, 3, 2, קוטי קלארק. שם, יצחה פה שלשות, היידיגר לא לוקח את הזריקה בכלל, מוציא לקוטי קלארק, ל-3, קוטי קלארק עולה, 3 נקודות, דדס רוצה. אלכסנדר, רואה שקצת קשה לי לבד, אבל הנה באה החטיפה, עד הסוף, קוטי קלארק ורוטי ורבותיי, הרצליה עם עכשיו, עיבוד של גילינסקי שגם נפגע, הרצליה עם האסיסט היפה הזה של קלארק לתומאס, מחזיר לנסטרנקו, קלארק חוטף לו, עכשיו מתפרצת, קלארק עם הספסול נותן את זה לגדי. קוטי קלארק חוטף את זה. קרביץ רוצה את הכדור, בינתיים קוטי קלארק תוקע את זה טוב, על יופי של כדור. רק דבר אחרון לפני שתחזור לפליי בפליי, זה מאותו מקום של יורו סטפ, כי אם מישהו איזה יורו עשה סטפ, אמרו יאללה בוא נקרא את זה על שמו. היידיגר סלמון! קני וויליאמס, גם הרכש החדש, שעשה את הבחורה שלו הערב פצוע, נפצע במהלך הרבע השני. אייזנדורף, פארקס, גיינס, סיבוב טוב, והנה עוד אסיסט. קצת יותר טוב ממה שהוא פתח איתם. קאנו גם עכשיו לקלארק, ושוב מי שקיבל את ההתחלה. האחרון. חוזר לקלארק. קלארק ל3, טעות בהגנה של נס ציונה. היידיגר. לקלארק, וקלארק אומר, אני אקח שלושה כדי לסיים את המחצית הזו, זה מה שהוא עושה, והוא קורא את זה! איזו הצגה! שיץ' שתומאס לא יכול לתת לשיץ' להתמקם לפניו ולהיות קרוב לטבעת, ואז הוא נועל אותו, ואז קל לו עם חצי הוק פנימה. קליים. על הרצליה. קלארק בינתיים עם הרבה מגע וגם את שוודיה, וכמעט מסתכנת בהדחה כבר היום, אחרי 30 שנה רצופות ביורו בסקט. קוטי קלארק ל3, מאיזה יופי! קלארק מדייק, אמרנו כבר. ווילי וורקמן, היידיגר, יופי יוצא, גיא פניני לא לוקח את הזריקה ומאבד הכדור. קוטי קלארק ילך עד הסוף או ימסור? ימסור, לגיים משגב, יכול גם לקחת זריקה, הנה באה מסירה פחות טובה והנה באה חטיפה, קלארק לוקח והיידיגר ל2 קלות. סיבוב? לא סיבוב, איבוד כדור. זנדר מוציא, לוקאס עם עוד הטעיה ואין כדור, הולך לקלארק מול יאנג ולאומי גילינסקי. הנה זה בא, או שלא. לנצח את המשחק הזה איכשהו, יצחה הרבה פחות סיבודים, אבל גם בהרשם. סקוט. טייבון סקוט מוציא את זה ובעיקר מאבד את זה. לא מסירה טובה למייקל יאנג. מותחת את הרבע האחרון בצורה טובה. 73-69, קלאק עם החטיפה. קלאק לוקח את זה פנימה, קלאק מסיים עם... זריקות ביד אליהו ו... כאילו בראש. נכון. דלגן מכניס את זה לא טוב. קלאק. תן לו. מחזיר לנסטרנקו. סוף שעון, זה בורח. שוויון 32, מיד אני אתייחס לחידה השנייה, אני לא מאמין. קח אותה, לא, קח עוד רבע אפילו איתה. אוקיי, אז חטיפה נהדרת. קדים, 9 שניות, מוציא את זה לקלארק, שהפעם מוותר על השלשה, לוקח את זה ל2, קולע גם את זה. עוברת יורק, היידיגר, מוציא את זה לקלארק, קלארק חם היום מחוץ לקשת, והנה עוד אחת. אבדול גדי לצד השני, קוטי קלארק, הוא צריך לקחת את הזריקה כי אין זמן, קולע! זליקוביץ', מדר לוחץ עליו, פארקס, הולך לקלארק,
מגיע העזרה, אז קלארק בורח ממנה. פולטל... עכשיו זה חוזר אליו עם הובר. 5 שניות לזרוק. הטובה של קלארק, זה נקודות. לא לוקח. קלארק, אם הכדור מגיע בסוף, לתומאס! מחצית מהנקודות שלה. גדי לשלוש, זה נכנס לאחרונה. עבירה לתת שוב ומזכירים בראשון לציון. קלארק משאיר את זה לתומאס. רוצ'סטי הקולה הפעם. הנה קלארק רוצה על רוצ'סטי מתחת לסל. רוצ'סטי מנסה לחטוף אותו, לא מצליח. קלארק, איזה כדור גדול אליי זה תומאס! לאן הפעם? זה הולך לקוטי קלארק, מצוין לפארקס, 2 כלילות, איפה אנג? מקבל את החסימה מפארקס ולטניבו, יכול לקחת אותו לסל. עכשיו זה יוצא לקרביץ, מהפינה! פי 5 יש לו, קרביץ. קוטי קלארק, מחוץ לקשת, וגם קוטי קלארק פוגע, הרצליה מגיע ל5. נכנס, הוציא את זה לקרביץ, ענת כדור טובה של הרצליה, אבל עכשיו נגמר השעון, וזו הזריקה, מול סי.ג'י האריס. קרביץ, כדור הולך למקס היידגר, מסירה לקוטי קלארק, אולי עכשיו הוא ייכנס לעניינים, בטח, קוטי קלארק. עם טרוויס ווריק, אבל לא מקבל, הנה זה בא עכשיו, 3-2, צריך לזרוק, מצליח, כן, קוטי קלארק. לא קולע, 6 שניות, בואו נראה את קוטי קלארק, צריך למהר, רואה את השעון, קוטי קלארק, זורק קשה, והכדור שלא נכנס, עם הבאזר, קוטי קלארק קולע. 60...